יותר, הפודקאסטים של ישראל. האחיות ויטלזון, עם רויטל ויטלזון יעקובס ואורלי ויטלזון. אמא, מדוע הקיץ חלף? למה? ללי, ללה. אני מרגישה שאת לא קשובה לפרוטוקול של סדר הדברים. מיכל ביקשה ממני. הווטרינרית הידועה במערב, לא רק שהיא ביקשה, אפילו התקשרה אליי. ספיישל. התקשרה ספיישל ממילאנו ואמרה לך, תפסיקי די משירה. די משירה. אני מרגישה שאת לא מקשיבה לסיגניפיקנט אדר שלי. אני רוצה להגיד שחבל מאוד שמיכל, שהיא מכילה את כל צווחות בעלי החיים באשר הם, לא מאפשרת לקול שלי להישמע. מניקולך מבכי! מה נשמע, אורלי? שלום, מאזינים ומאזינות. רגע, אנחנו רוצים להגיד כמה דברים. ראשית, התחלתם לדרג אותנו בחמישה כוכבים. טוב שלכם, ואנחנו מבקשים לכם להמשיך בזה. דבר שני, רק שזה לכם שבאמת, only the best נותנים פה חסות, אז פרק הזה, בחסות מכבי טבעי, שמפיקה את הפודקאסט לוקחים אוויר, הלחץ וחרדה בהנחייתה של ימית סול, עוד על הפודקאסט, תשמעו בהמשך. אני קולי, צ'ינג, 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 צ'ינג. סליחה רגע, למה דיסני פלוס לא עושים אצלנו חסות, ואז אנחנו יכולות לקבל מנוי לאיזה שנה? למה יודה בעצמו לא מתראיין פה כמומחה לענייני? כי הוא כבר מת. איפה את? בעיות תחביר. איפה את? עברית. התחילה סדרה של אובי-וואן קנובי. אז אנחנו נחכה לזה בדקה שלך. טוב. מה קורה? וואלה, מתחיל להיות חם. מתחיל? אני... זה גם השלב שבגלל שאת חכמה בשמש, אז תמיד מגיעה להקלטות, שמעלה, כאילו, את באה, ומיד אחרייך שכבה של קרם הגנה שומנית, נכון בדמותך, נכון. שהיא פשוט מאחורה הולכת לבנה. זה ממש גם לא אכפת לי. אני מגנה, אני מגנה. אני מוגנת מהשמש, מנזקי השמש, מה לעשות? נכון, אני אשכנזיה מתה. היי, היי. לואיז, היי. בבקשה, אורלי. שולי. כן. אני רציתי שנדבר קצת על אימהות ואימהות ואימא ו... motherhood. ו-motherhood, כי במעגלים הקרובים שלי, a.k.a. הסקוואד, אנחנו נטולות ילדים, וגם נראה לי רצון, אבל אני כאילו שומעת במעגלים הקצת יותר רחוקים ממני, שאין לי שום קשר אליהם, על כל מיני נשים שנגיד פתאום נהיו חד-הוריות, או שהן התחילו לעשות כזה הקפאת ביציות, או מחפשות כזה בני זוג להורות משותפת, כל מיני כאלה. אני חושבת שחלקן גם בגילי, או לא בגילי, או קצת יותר גדולות, קצת יותר קטנות וזה. ואני אומרת לעצמי, שזה כל כך רחוק ממני, הרצון הזה להביא ילד, נגיד אפילו לבד, ובכלל, וחשבתי שאף פעם לא ממש הרגשתי את זה, שאני נגיד דמיינתי את עצמי בהיריון, או דמיינתי את עצמי אימא, מסתובבת כאילו בעגלה, הולכת לטיפת חלב, כל מיני כאלה. ואני רציתי לשאול אותך, מתי ואם בכלל התחלת להרגיש את זה, או שזה פשוט היה משהו מולד? ראשית, זה מצחיק שאת שואלת, כי כאילו אני מנסה ללכת כמה הכי רחוק בילדות, כאילו היה לי את החשק הזה, וכשאני רוצה לענות לך על השאלה הזאת, אני כאילו נאלצת לראשונה לסייג ולהגיד, שייתכן שחלק מהתחושות שלי הטבעיות הן כן איזושהי הסללה שלי כילדה סלש נערה דתייה. ולכן יכול מאוד להיות שתשובותיי דווקא לא יהיו... ההגיוניות והטבעיות לכל מאזינה ומאזינת שלנו בפודקאסט, כי אני לא יודעת להפריד, כי באמת זאת סיסי התקופת שטיפת המוח. זאת אומרת, בגלל שגדלת... לא, רגע, שנייה. באמת שכאילו תמיד, אני זוכרת מתמיד שרציתי ילדים. שרצית שיהיה לך ילדים? שרציתי שיהיה לי ילדים. שרציתי להיות אימא? רק רגע. יש הבדל? תסבירי מה ההבדל. לא, את אומרת, שרציתי ילדים, אז אני שואלת, רצית להיות אימא? רציתי את כל השבנג, רציתי, הייתי כאילו מגיעה למראות בחדרי הלבשה ומלצפת לעצמי כזה את הבטן, שסתם הייתה מלאה בבורקס, אוקיי. ו... אוקיי.
וואו, אוח, כרגיל, יותר מדי אינפורמציה, וכאדם שקרן פתט ומעוות, גם הייתי נכנסת, היה בגן העיר, שזה היה ליד הבית ספר תיכון שלנו, היה שם חנות ענקית של שילב, בקומה התחתונה, וממש הייתי הולכת, ונוגעת בקצות את אצבעותיי בבגדי התינוקות, אומר עצמי, מתי אני? בת כמה היית? הקבה, תעזור לי, כשאני אממש את רצונך. בת כמה היית? מרגיש לי 17, אבל אני גם זוכרת את זה, גם מגילאים יותר מאוחרים, שאני ממש עושה את עצמי כלקוחה. את רצינית? וכאילו, שהיית בת 17, כאילו בכלל שאני לא... וואי, איזה מזל שאז הייתי אדם אנונימי וזר, ולא מימשתי את חלומי להיות ילדת הפסטיגל רויטל, שזה חרוז ופספוס ענק של המדינה הזאת. אבל מילא, אז רגע, קאט לזה, עכשיו, למה אני כאילו מרגישה שאני עונה לך משהו, ובו זמנית זה לא הגיוני, כי שתינו יודעות שיש דבר אחד, שאין לי שום רצון לגעת בו, והוא... סטאר וורס. תינוקות וילדים של אחרים. זאת אומרת, בניגוד אליי, אבל רגע, אבל עוד פעם, וואו, איזה פרק בבולגן. לכי אחורה. אוקיי, אוקיי. אחד, המשפט הבא הוא הכי טבעי בעולם, ודאי שאשמח לשכפל את עצמי. כאילו, אם אפשר שהעולם הזה יתמלא בקלונס שלי, יהיה איתיו. אבל נגיד, אני כשאני יושבת בפלאפון, אוקיי? ובגנש, בגן של השועים. בגנש. ולפתע, ילדון, ממרר, מבכי, בקצהו השני, נכנס לי אבן. כן. האם עולה בי חמלה? האם עולה בי רגש אם היית אור? כשי, סייעי לעזרתי השומרונית הטובה, אני מסתכלת, אומרת, אני לא ילדתי את האירוע הזה, ואני ממשיכה להתעסק בטיקטוק שלי, שאגב, לא אמרנו בהתחלה, חבר'ה, תקשיבו, אני התחלתי להתחזק בטיקטוק, ותעשו כיף, החלטתי גם לגוון כדי להיחשף לקהלים חדשים, ולא קוראים לזה, רויטל, ויטלזון יעקובס, השם הכי ארוך בעולם, קוראים לזה the crazy mom zone, או אפילו crazy mom zone, על מה מדברים. וגם כאילו, הפעם שזה נגיד בא ממני נגיד, איכשהו הזווית ישר כאילו גם תהפוך לצד, בואו שנייה נעשה את המונולוג וגם נעשה, כן, מה? רגע, סליחה. אז כן. הייתי צריכה להגיד את זה בהתחלה, בדברים שכדאי להקפיץ ב-15 שניות קדימה בספוטיפיי, אבל אנחנו צריכים את זה. אוקיי. אוקיי, רגע, רגע, חסות אחת, ואנחנו ממשיכות. היי, כאן ימית סול. אני קוראת לכם לעצור מכל הלחץ והטירוף ולהכיר את לוקחים אוויר, הפודקאסט החדש של מכבי טבעי בהנחייתי. בכל פרק נעסוק בנושא אחר מעולמות הלחץ והחרדה ובכל מה שקשור בזה עם מגוון אורחים, מומחיות ומומחים. אז חפשו לוקחים אוויר בכל יישומוני הסקטים. אז כלפי ילדים אחרים, זה לא השאלה שלי, השאלה שלי היא כלפי הילדים שלי. שלך. רגע, אז רגע, אז רציתי ילדים. עכשיו יותר מזה, בתקופה שהייתי ממש ממש דוסית, ואני חבר ממש ממש דוס. שהיית בת 17? 17 עד, כן, בין גיל 16 ל-17 וחצי. ממש ראיתי את זה לעיני רוחי, איך אנחנו מתחתנים, מוקדם. נכון, את אמרת לי שיהיה לכם מיניבוס. בדיוק, ואז ישבנו באפרופו אלכסנדר, אני וחברות שלי, הם בדיוק, לא, היינו כזה בסוף השמינית, לא, עוד לא. והם אמרו לי, אמיתי זה מה שאת רוצה, זה להתחתן ולהביא כל כך ילדים רגע, תעצרי. החברות שסביבך לא היה להם את זה? לא. לא, הייתה אחת דוסית ממש כמוני, אבל אני לא חושבת שהיא באמת פשוט האמינה בקבה, ולא כמוני שהאמינה בסרט הזה. רציתי להיכנס לקולנוע של הסרט הזה, לראות ככה, ללבוש ככה, לגור ככה, ככה בעלי, ככה זה. כמה ילדים חשבת שיהיו לה? יפה, ואז שהיא אמרה לי, אני לא מבינה, צריך ככה בידים, מי יפרנס אותה, מי זה, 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 ואז אמרתי להם, תקשיבי שנייה, אני ממש מדמיין את זה, שיש לנו מיניבוס, וגם אני לא רוצה להגיד מה היה, היה לה מיניבוס לוגו, כי הוא היה כמו האוטובוס של הרוד טריפ של האומנים בחול, שיש להם אוטובוס ממותג, כאילו. כן, כן, מה היה המיתוג? לא חשוב, אני לא אגיד, כי זה השם משפחה שהיה אמור להיות. וגם לא היית שומרת על השם משפחה. למה? צודקת. ואז כאילו הייתי ממש מדמיין איך אנחנו פצ'ש ויורדים לפי הסדר. עכשיו רגע, רגע, רגע. תעשי עוד פעם את הצליל. רגע, פצ'ש. אני יכולה להיות לך, כן. אני ממש ממש שמחה שעשית את זה. כן, בבקשה. עכשיו רגע, אני רוצה להזכיר שסביבנו היו לא מעט אופציות הוליוודיות שיועדדו את זה. למשל, צלילי המוזיקה. איך תעשי שיר של אוקטבות, אם אין לך 8 ילדים? אבל לא היה להם אמא.
אפשר להבין, בכיוון שהיא אימא לשמונה ילדים. יודעים איך היא מתה, אימא? לא חושבת שאני עד, את יודעת שאני גם לא דוברת את השפה, ותמיד אני זוכרת רק את המנגינות. לי לקח זמן להאמין שזה סרט על הנאצים. טי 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 טי, דוז, דיר, שיר, פרום, ביר. שחררי, מהר. היא עשתה להם בוגלס, היא עשתה להם בגדים מהווילון. תפרה להם. היא תפרה להם בגדים מהווילון. אגב, זה לא פטנט שלה, זה כבר היה בחלף עם הרוח, שהיא עושה לעצמה סמלה ירוקה עם... זאת אותה שחקנית? ממש לא. אבל זה אותו רעיון, שעושים מווילון בגד, בואי. ומי עוד היה בהוליווד ככה כמות? רגע, היו כמה תוכניות כאלה של המון ילדים. יש את הבריידי בנץ', אבל הם ארבע. אבל זה היה כאילו שלוש ושלוש. תחשבי, זה ג'קסון פייב. אם את רוצה להקד זה... אבל זה... אבל הג'קסון פייב הם היו מאוד אומללים. לא ידעת את זה. איך קוראים לסדרה שאת ראית? מולייט. זה שלהם? גוד טיים. זה לא שלהם, אנחנו ממש לא שם. גזניות. איך קוראים לסדרה? אבא חורג, אמא חורגת. וואו, אבל זה, תקשיבי, זה ממש מתקדם, כי זה פה ייחוד של שני משפחות. אבל זה גם היה מיליון ילד. סטפ ביי סטפ, די ביי, די ביי, די! כל כך את מחיבה לי באוזניים. זה עם זאתי, הבלונדה הזאת, איך אני אוהבת אותה, וזה גם מבובי מדלס. מי, מה, וואט? הוא היה אבא. מי זאת הבלונדינית? אנחנו לא בפוקוס, והיה להם גם את הדוד הזה, אלי! קצת סוטה, אלי! מי את הדוד שגר מקרמן? קודי. קודי, ומקבל עליך על השיחות נחום, בנות חורגות. טריגר. סיימת? אולי היה צריך להגיד את זה בהתחלה. סיימת? אני ממש זוכרת, אפילו לדעתי בבית קטן בערבה, זאת אומרת, המושג הזה שאנחנו משפחה... מה היה בבית קטן בערבה? המלא ילדים, זה מה שאני זוכרת. לא נכון, הייתה שם ילדה אחת עם קוקיות. והיא הייתה עיוורת, לא, זה משפחה אחרת, לא, לא. כמה סדרות, לא יודעת, אין ספור. אימהות, בואו נראה. כמה ילדים חשבת שיהיו לך? אפשר שנייה לחזור? If I can turn back time. הנה, את שרה, את רואה קשות עצמך ואחר כך קשות אחרים. אבל אלי הוא אוהב שאני שרה. רגע. אלי, אתה לא אוהב שאני שרה? לא, כי התחלנו לדלל את המערכת, אני לא רואה למה לעצור את ה... כמה ילדים חשבת שאת רוצה? כמה ילדים דמיין שיהיו נגיד, לך? נגיד, בדוסיות רציתי שמונה, ואז שהתחתנתי עם נדב, לב שניב. כשהכרתי את נדב כידיד, אבל זממתי עליו בלב כבעל, אז רציתי שנהיה כמו, כאילו חמישה, אבל אז התחלתי את האימהות, ואז נורא קיטרתי שהיו לי שניים, ואז פעם נדב, סיפור לא טוב. אז אל תספרי את זה. אנשים מאזינים אותו. נדב הלך לאיזה קידוש כזה עם שתי הבנות, אבל סיפור שחשוב, הוא תורם. למי? לפרק. No. ואז הוא הלך עם שתי הקטנות לאיזה קידוש, ושם הוא פגש, לא משנה, שתי נשים שאני מכירה ואוהבת עד היום, ואז היא אמרה, הוא אמר, לקחתי את הקטנות קצת לעברי את רויטל, ואז היא אמרה, העיקר זאת היא אמרה, ארבעה ילדים בקצב הזה, יותר משלוש גם זה ינס, ועכשיו כאילו דווקא פרינציפ, עשיתי יותר מארבע. ורצית עוד. רגע, רציתי שני בנים, שתי בנות. לא הסתייע. ניסיתי להביא עוד בן, לא הסתייע, ואז כמו שאת יודעת, דהרתי על גם ילד נאמבר 6, ולא הסתייע, כן. וזהו. ועכשיו שכאילו אני ממש יצאתי מזה. אבל, יש לציין שעמדתי את ילדיי ואמרתי להם שאני מצפה למינימום 15 נכדים. עכשיו, מה? לא אכפתי כל אחד שיעשה, שיעשו ביניהם את תורות. למה את כבר... אני אעשה שתיים בתמורת עשייה ארבע. מה זה בתמורה? אני אוהבת שהציפיות שלי ברורות. מה? ובעזרת השם. זה ממש לא קשור לציפיות שלך, הילודה שלהם. אני אוכל גם מה, אני אשמח שיהיה? לא. הם יעשו מה שהם רוצות. עכשיו שנייה. שפגשת את נדב, היה לך ברור שאיתו את רוצה להביא ילדים. בן... שאר הדברים. האם שאחרי שהתחתנתם, ידעת, הרגשת, דמיינת את האימהות שלך איתו, ומה היה בפועל? את ההורה האקטיבי? וואו, איזה שאלות קשת את פה שואלת. אוקיי, אז איך היה בדוקטור סטרנג'? מה את רוצה שאני אשאל אותה? לא, אני לא מכירה את המושג. תגדירי מה זה הורי אקטיבי, בחיים לא שמעת. הורי אקטיבי, את מופיעה ברשימת תפוצה של בגן ובבית ספר? אני הורי אחד.
אוקיי. אגב, וחשבת שזה מה שיהיה? זה מה שרצית? לא, אבל רגע, לא. כשכאילו התחתנו, הייתי עוד יותר פמיניסטית. יום אחד אני אותי בארבע, יום אחד זה בארבע וזה. זה היה חיכוי של פמיניסטית? לא, זה היה חיכוי של עצמי. כפמיניסטית? כמישהי שחשבת שככה זה יהיה, כמו שהיא תגיד. אבל זה לא היה ככה. לא הסתייע. זה לא הסתייע, ואי אפשר לדעת מי השם, האם אני, כמו הרבה נשים, אבל אני אדבר רק על עצמי, הודעתי שאני יודעת לגדל יותר טוב, כי אני הייתי עכשיו, הרי מה הקשה בזה שרק את בחופשת לידה חוץ מכל היתר? אבל את לא בחופש. לא משנה, כשאת בחופשת לידה, את שלושה חודשים רק את על הפרויקט הזה, ואז אם, עוד פעם, זה כל אחת אחרת, אבל נגיד אני אומרת, אוקיי, שים לב, אני יודעת לתפעל את האירוע הזה, תן לי, ואז את גם מתחילה להכתיב ביום שלו, תקשיב, תעשה ככה, זה השעה שצריכה לישון, זה, מה? הרתמת בלי לקלח, לא יהיה לי לילה, וזה הולך ומתחרבן, אוקיי? Okay. עכשיו, אז אני לא יודעת מי השם, אני, את המציאות, אני שחררתי את האשמות האלו. אוקיי. Okay. עם השנים, גם המודעות שלי גדלה, גם באמת הרבה דברים השתנו, אני זוכרת שהייתי כותבת בהתחלת הפוסטים של היא והוא, לא משנה באיזה נושא, יום הולדת בגן, היא זוכרת, רושמת, קונה, מחזירה, תתתתתתה, הולכת מביאה, הוא, מי זה בכלל הילד מהגן, אוקיי? ואז רגע, בשלוש, שנתיים, שלוש האחרונות, הפידבק שלי מהקהל שלי היה, חמודה, זה ממש לא ככה. היום האבות הם גם יותר מעורבים, גם יותר מעורבים ברשתות החברתיות, ולכן קולם יותר נשמע, וגם רוצים להיות מעורבים, וגם לא רוצים שיתחסו אליהם ככה, כאילו הם לא קשורים. אז למשל, היום עם זוהר ונועם, עם הקטנות, שהם הקטנות שלך, ומעלה, אני הרבה יותר מתורגלת באמורה שולחת לי הודעה, ואני שואלת אותה, שלחת את זה גם לאבא של גילי? ואז היא אומרת, את יכולה להעביר לו, ואז אני כותבת לה, אני אשמח אם תשלחי לשנינו. ואז לאט לאט דברים מתחילים משתנות, ובקבוצות של כל הגנים, גם אם הוא לא עושה כלום, אתה תבין בטכני איזה עומס יש עליי. עכשיו, גם אם בקבוצות אגב, ספציפית נדב, הוא מרשה להגיד את זה, הוא לא זכר כלום מהאירוע. אוקיי? לפעמים כן, אם בבוקר הגננת שלחה את הגיף המעולה, היום נלבש חולצה לבנה, אז נגיד הוא כן זכור, אבל זה דברים שלא היו לי, גם לא היה, נראה לי, גם לא היה וואטסאפ ברותם ויובל. אז, אבל הכל השתנה, זה לא פרק, היום אני לא שכירה, היום זמני בידי, היום כאילו מין, למה שנדב יחזור מוקדם להוציא בארבע? את קצת מבלבלת כן, אותי בין אימהות להורות, אני יותר רציתי לדבר על אימהות. על התחושה של להיות אימא, זאת אומרת, תני לי רגע לנסות לכוון אותך, שלא תתפזרי. אבל גם לי יש שאלות אלייך. שלא תשאירי לי איזה שיר פתיחה. דמיינת את עצמך כאימא, כבר ידעת כמה ילדים בערך את רוצה. בהיריון, עברנו הריון, היה זוועה, אני אזכיר לך, ההיריונות שלך, ואז נולדה ביתך המושלמת, הכי יפה, והמדהימה שהפכה אותי לדודה, הראשונה לשמה, ובעצם את הפסקת להיות רויטל, לנצח, את עכשיו אימא של רותם, זה כאילו יש לך ברוך השם חמישה ילדים שיהיו בריאים, אבל את כבר לא רויטל, את עכשיו לנצח תהיי אימא. המשמעות של זה עשתה לך איזשהו משהו? כן, כמו שנראה לי גם אמרנו פה, וכמו שכתבתי, הלידת, החופשת לידה הראשונה שלי הייתה פאניקה איומה. קודם כל מההרגשה שבאמת מישהו תלוי בי לגמרי ולתמיד. ודבר שני שאני לעולם לא יכולה יותר לחשוב רק על עצמי. לעולם. זה יהיה תמיד חלק מהשיקול דעת שלי עד הסוף, עד הסוף הסוף. כן. זאת אומרת, אני לעולם לא יותר לא אדאג. רק ממש כשאניח את ראשי ב... וזה לא מלחיץ ממש. כן, אבל יש בזה כל... רגע, רגע, וניבלתי מעצמי מהרבה תחושות, שהרי, כי אני הייתי באמת, איזה מזל שהשתניתי עם החיים ועם הילדים. ואיתי. ואיתך, ועם... אבל אני ממש זוכרת שבהתחלה, שגם הנקתי, אז האופציה של אמא לא תהיה יותר, הייתה חייבת להיות משהו שהילד ישרוד איתו, ואז מה היה קורה? נדב היה חוזר מעבודה, והייתי אומרת לו, כך... מה, מה, מה? אמא לא תהיה יותר. אני אסביר. נדב היה חוזר מעבודה, ואני הייתי אומרת לו, כך, תן לה בקבוק סימילק מולי, כדי שאני ידע שאם יקרה לי משהו,
היא שורדת. מישהו יכול להכיל אותה, היא מסוגלת להקל סימילאק, לא משנה. עכשיו, זה בסוף הורדה לפרקטיקה של פחד מאוד מאוד עמוק, של אלוהים, מה עשיתי? היא תלויה בי לחלוטין, והרי מי יודע כמוני שאני אישה? לא מאה. לא. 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 זה כשיש ילדים קטנים, וזה לקח אותי הרבה, וזה גם באמת תלש אותי מעצמי פיזית, ואני כל הזמן אומרת, התקופה הראשונה שיש, הילדים תלויים בך פיזית. הם עלייך, כן. את מחזיקה אותם, את נושאת אותם, את מרימה אותם, את מניקה אותם, הגוף שלך משתבש בעקבותיהם. אז מעבר לתחושה הנפשית, גם הגוף כבר לא שלך. בדיוק. אז כל השאלה, אז וי, לישון, לא לישון, אצלי זה דרמטי. אני הייתי ימים שלמים כאילו בג'טלג, לא מרוכזת עד הסוף, לא זוכרת עד הסוף. לא, מה, אני נוסעת לעבודה, לא הבנתי איך הבאתי. שהם היו רק תינוקות? כשהם היו קטנים נורא. וכל הדרמה הזאת של דיאטות וגוף, ואיך אני, וזה וזה וזה, כל הזמן. היום אני במקום אחר, והוא הרבה יותר מקום כיפי, משתי סיבות, קודם כל באמת, התלות הפיזית השתנתה, ובית, רוב הילדים שלי כבר יחסית גדולים, והם הפכו להיות מתבגרות נהדרות. ישות עצמית בפני עצמן. נהדרות אסרטיביות, ואני כבר ממש רואה כל מיני מיומנויות שלי, שכבר הקניתי להם, שאני אומרת, הם יסתדרו. הם יכולות להסתדר. כך או אחרת, הלוואי וכולנו נהיה שם, ואני תמיד מדמיינת את הדבר, אוי אלוהים, זה באמת פרק דוסי מאוד. אז מה? מדמיינת אותי ואת נדב, שם עד החתונה של זוהר, מלווים את ילדינו בעזרת השם. וואי. הלוואי וזה, זה, נכדים את התדה, כדי להיות איתם בזה. אבל אני ממש רואה עליהם, שכל מה שגם אם לא היה לי איזה אג'נדה חינוכית, בפרקטיקה, באיך עובד בית, באיך מתקתקים, לא יודע מה, אחלה. אחלה. וזה הרגשה מאוד טובה, ויותר מזה גם הרגשה מעצימה, כי אני היום, כמו לפני שבועיים, שהגעתי לאיזה שישי, בלי מצב רוח ובלי כוח, אני מתיישבת על הספה ואומרת לגדולות שלי, כלום אני לא מכינה פה לשבת, ויש שם שבת. אוכן אוף, אוכן אורז, אוכן ההוגה, הקטנות יודעות לארגן את השולחן, גילי יודע לשאוב, לתקתק מדיח, ואז זה כבר לא הם עליי, אלא כולנו חבורה. וזה בגז, וזה מדהים, וזה פירות, יש קשיים וזה, ויכולים להעביר לי ביקורת, את מפספסת, את מתייחסת אליהם כמפעל, ולא לכל אחד בישות בודדת, ויש להם תלונות, בסדר גמור, אבל באמת, באמת, כאילו, עכשיו, כאילו, אם יש מיניבוס, חמודה, אני לא הנהג. אני במאחורה, במאחורה, עם טאפ דאבל כסט, שומעת את השיר, כזה, אני יפה, יפה, נכון, היה איזה משהו בטיק טוק שסיים. אבל אורלי, את, אפשר לשאול אותך, קודם כל נגיד שעכשיו יש דיבור כזה, אוקיי? בין מה למי? אמרת שבין המעגלים פתאום נהיה כזה דיבור. מה זה עושה לך? זה עושה לי עוד יותר להבין כמה זה רחוק ממני, וכמה אני לא מרגישה את זה. עכשיו שאת פה לנגד עיניי. כן, איך אני יפה היום. ראית את החולצה שלי של ג'ון וויק? מי? זה קיאנו ריבס. לא. כן, זה ג'ון וויק. יופי. ראית ג'ון וויק? לא, זה מטריקס, זה הספאם האחרונה. אוקיי, כן. אבל אולי, עכשיו לוק מי אייז, לוק מי אייז. כן, what say you? באמת, באמת, אנחנו מגיעות לגיל 40, אוקיי? פרקך. זה יגיע כבר. לא תתחרתי, כי בסוף, כאילו, דיברנו על זה בפרק הראשון, ואנחנו גם לא רוצות שזה יחזור, אבל באמת, באמת, את כאילו, את מבינה שזה על חזור, את מחליטה לא לעשות ילדים. אני אגיד לך. אני לא אוכל ללוות לך אחר כך. אני לא ביקשתי גם. סתם, סתם, סתם. אני אומרת, אני לא יכולה להסתמך על זה שאני אולי אתחרט, ולהתחיל לעבוד עכשיו על ילדים, כי אולי בעתיד אני אתחרט. אולי בעתיד זה גם יכול להיות בגיל 80. ואז בגיל 80 אני אגיד לעצמי, חבל שלא עשיתי ילדים, אבל אני כבר בת 80. וחייתי כל חיי, כמו שבדיוק אני רציתי, ובלי כאילו חרטות והכל. ועכשיו אם אני אעשה משהו, בשביל שאולי בעתיד אני אתחרט, ואם אני אתחרט כבר עכשיו שהבאתי, את מבינה מה אני מתכוונת? אבל נגיד עכשיו, אוקיי? שאת כאילו מוקפת בבנות הסקווד. כן. יש לכם איזה ברית של, אנחנו כאן לא רוצים ילדים. לא, ממש לא. אוקיי, רגע, שנייה. לצורך העניין, בלי שמות, יש זוג מפורסם, שהוא אמר לה, אני לא רוצה ילדים, והיא אמרה לה, אני לא רוצה ילדים, וכשהם הגיעו לאיזה גיל 50, והם התגרשו, והוא התחתן עם אישית צעירה יותר,
והוא עשה איתה ילדים. נגיד יום אחד, כל הסקווד מקשיב לפונדק, ואומר, רבי, היא הצודקת, והולך ופרה הוא רווה. אוקיי. ושורדי מוצאת את עצמה. דודה. דודה, אבל כאילו, או יותר לבד, כי את צריכה להבין שהם לא יוכלו לבוא בחמישי בערב לגיימינג שלך. סבבה. וזה לא ישנה כלום את הבחירה שלך. לא, למה שזה, למה זה דבר שישנה אצלי את הבחירה? לא, כי תמיד אני שואלת, האם חברתית זה משפיע עלייך, או שמצאת את החברים שמתאימים לך חברתית? הבנת מה אמרתי עכשיו? אני הבנתי מה אמרת עכשיו, זו שאלה ממש ממש טובה. וואו! אני לא חושב... הייתה פה מחמאה, מעולי! למי את מוחה כפיים לעצמך? לך. אני לא חושבת שגם נהיינו חבורה, בגלל שכרגע לפחות אין לנו ילדים, אני מתארת לעצמי שזה פשוט חלק מהתהליך של החיים עצמם. אם מישהי תביא איזשהו תכלית שהיא רוצה ילדים, אני מברכת על זה, וכולם כבר יודעות שאני כאילו דולה מצוינת ובייביסיטר מצוינת, וכאילו אני יודעת להרגיע את התינוקות ממש טוב. ולא, ממש לא, זה כמו ששאלת אותי פעם, אז אם יהיה לך בן זוג והוא יגיד שהוא רוצה ילד, מה, לא, אז לא תרת, אז כאילו, אז מה, לא תביא איתו? לא, ממש לא. אני לא אעשה דבר שהוא, כמו שאת אמרת, אין, זה נקודת על חזור, ואני כאילו, בלי חרטות, אני לנצח יהיה עכשיו, לעולם לא אחזור להיות אוטונומיה של עצמי, רק בגלל שהבן זוג שלי ירצה את זה, או רק בגלל שהחברות שלי כולן בהיריון, אז גם אני. לא, ממש לא. ממש ממש לא. אז למה זה מטריד אותך? זה לא מטריד אותי, זה מעסיק אותי, הרצון הזה, שאין לי אותו. שאין לי אותו. אני יכולה, כאילו, אני יכולה להגיד, זה, אני בעל הורות, ויש כאילו, את יודעת, יש המון המון, ואני חלילה לא מזלזלת, כדור הארץ, האוכלוסייה, העולם הזה הוא אכזרי, כאלה וכאלה, וזה, כל הדברים האלה הם נכונים וטובים, אבל אני אומרת שבבסיס שבבסיס, אף פעם לא רציתי, לא היה לי חשק. אני בגיל 17 לא הלכתי לשילב ומששתי בגדים של תינוקות. אני בגיל 17 עבדתי בתומר וקיפלתי חולצות של פנטרה ומטאליקה. גולגולות. וכאילו כל השנים האלה שנגיד הייתי בבייביסיטר, דודה לתפארת, כל ילד שבכה ברחוב מיד שלפתי מהתיק כאילו טופי, סוכריות ועניינים כזה, אבל לא, לא היה לי שום רצון ללדת, להיות בהיריון או להיות אחראית לאדם שהוא לא אני. אני אגב מאמינה לך ממש. אני מאמינה לך כי זה כל כך הרבה שנים. לא. יכולים ודאי להיות אנשים שיגידו, כשיהיה לה, אז היא זה, והיא תביא לזה אושר הזה, ומי יותר. ואם זה לא, ואם זה לא יגרום לי לאושר. אני אומרת פה שאני ממש מאמינה לך, שאומרת, איך היא יודעת? אבל אולי, יש עוד איזה משהו. הסיפור הזה של מישהו שתלוי בך קומפליטלי. זה זוועה. הוא גם מפחיד אותך מאוד. למשל, בתור חובבת בעלי חיים, בסופו של יום עדיין אין לך בעל חיים שאימצת. נכון. כי זה לקחת אחריות על חיים של משהו אחר. ואת לא חושבת שאת יכולה? אני לא חושבת שאני גם רוצה. איך אני, מי שמי להיות אחראית על אדם אחר, שאני בקושי מצליחה להשתלט על עצמי? איך אני יכולה להיות אחראית על מישהו אחר? כי את נהדרת וטובה וערכית ובן אדם חושב ומקסימה והלוואי והיית עוד פעם עכשיו דרך הפונדק את מפיצה את אורך לכל עבר, אבל ודאי שכאילו נראה לי שכל אדם יגיד שמבין שתינו היה עדיף לתת את החינוך לך. זה נכון מאוד, אני מאוד, יש בי הרבה חמלה, גם הלב שלי מאוד רחב. מי אמר שחמלה זה הדבר הטוב? באימהות. מה הוא עושה לך? הוא הרביץ לך? בוא, בוא, בוא. בבקשה, אני אתאמן עכשיו על מה שקורה מחר. זה כן. בוודאי, לתת לו את הכלים. שים לב, שים לב. ג'ון וויק. לצוות איפה שלא רואים. לא, מה? זה הוקלט. אלי, תוריד את זה. מה? וואט? גם בעל חיים. זה לא כמו ילד. לא, דיברתי על המובן הזה של... נגיד... של להיות אחראי, שמבהיל אותך להיות אחראי לגמרי על מישהו אחר. אבל נגיד שאספתי את החתול... והייתי ממש מוכנה נפשית. נכון, היית בשלה. כי גם היינו מאוהבים ממש. גם העוקבים היו בשלים נפשית. והוא ברח. ביאצנו. וככה חמק מבין אצבעותיי עוד גבר לבן. לי. וזהו, אז כנראה שאולי זה לא בשבילי. לא, אני בטוחה. לא נראה לי. אני מתגעגעת אליו. איך הוא ברח, כוסימה שלו. אני קניתי לו מיטה. אני ביהודה. נכון. זה היה מאוד השקעה מאוד לא משתלמת. את יודעת כמה כסף הוצאתי על החרא הזה? אז תקני חדש. אני לא קונה חתול, אני אימצתי אותו, הוא היה אבוד.
אז רגע, אז מה, מה הפחד? מה, עם בלעשות חתול? בלעשות ילד. אני, קודם כל, מה, שכרגע שנגיד אני לא רוצה ולעשות, שאני אתחרט על זה. ברור. מה זה, אין פתק החלפה. אין פתק החלפה, אני לא יכולה להביא את זה לך, ולהגיד לך, בבקשה, הרי הכל השתנה. חייבים להחמיא לסבתא שרה, שכחלק מהחינוך למיניות בריאה שלה, תמיד אמרה לנו, ואם אתם נכנסות להיריון לא להפיל, אני אגדל אותו. נכון. אני גם אפשר להזכיר את זה שלפני הניתוח, שעשיתי, שהיה לי ניתוח לאנדומטריוזיס, לא משנה, אז כאילו אימא אומרת לו, בניתוח, אתה יכול לשאוב לה את הביציות? וכאילו, אימא, זה לא עובד ככה, אבל זה לא עובד ככה. כזה מין. לא, אימא באמת מאוד זה, אבל בסדר, אני לא אעשה עבור אימא ילד. לא, גם נראה לי שאימא כן מכבדת את זה. אני מקווה. נראה לי שכל המשפחה באופן די מפתיע. לא מתפללת שתשנית הרצון שלך. הוא לא ישתנה. זה באמת כאילו להרגיש בכוח. שוב, יכול להיות שאני, לא יודעת שעוד 10, 20 שנה, אני אגיד, וואלה, בא לי. ואז אוקיי, אז עובדים על זה, אבל אני בטוחה שאני לא היחידה. עוד 20 שנה לא תגידי בא לי ותוכלי לעבוד על זה. את תהיה בת 60 ואף אחד לא ייתן לך שום ילד בשום צורה. אל תדאגי. את תחטפי ילדים? אני, לא, אני אמצא, נסתדר. בגיל 60? למה לא? אפילו בגיל 50 את לא תסתדר, כי זה לא עובד ככה. כי זה לא עובד ככה. יש תנאים לאימוץ, לפונדקאות. אז סבבה, אז לא נורא. אז תבוא לגור לידי. אני בכל מקרה רוצה לבוא לגור לידי, חבל. אולי יהיה לי נכדים כבר. את יכולה אבל לבוא לגור בעיר? לא. אז שומעים אותי צועקת, זה פחות פחות נחמד. אגב, הסיפור הזה שאני לא אתחרט, זה רק מזכיר לי את אהובתנו. נו. מרב מיכאלי. אוי, שאהובה. שבאמת שאני אומרה, אני לא רוצה ילדים, אני לא רוצה את זה, אבל בסוף. זה, אבל החיים קוראים. למען אהבתה, למען בן זוגה, היא עשתה את המהלך הזה. קודם כל, אנחנו לא יודעים אם זה למען בן זוגה. ככה זה היה בפוסטים בכל אופן. בפוסט, שהיא אמרה, למען בן זוגי, אני עכשיו מביאה ילד. לא ככה, ליאור נורא נורא רצה, ובגלל שאני כזה אוהבת אותו, וחשוב לי מה שחשוב לו. בסדר, אני לא משווה את עצמי למרב מיכאלי, אבל שוב, אני לא יודעת. חבל, כי את דווקא שרת התחבורה מספר אחד מבחינתי. כל היום אורלי, מי שלא עוקב עדיין וחבל, אורלי, אחד הצילומים האהובים עליה, זה לצלם אנשים יושבים כמו בהמות באוטובוס. כן, איזה כיף באוטובוס. עם הרגליים, איזה השטג, איזה כיף באוטובוס. זוועה. עם הרגליים, עם זה, אנשים, אל תתרבו. או. וואו, בבקשה. שזה יהיה השם של הפרק. את מבינה למה אני לא רוצה ילדים? ככה, בתחבורה הציבורית של חיינו. הלוואי והילדים שלי יהיו ילדים טובים. הם כבר ילדים, הם ילדים מעולים. ויעשו לי נחת. אם הפרעתי על המכות, אני אוכל לבכות כשהוא אומר לי את זה. אבל זה בגלל נדב, זה לא בגללי. שמה? כי אני רואה מכות, אני אומרת בוא נברח, ונדב הוא כאילו מה לי המילה? משכין שלום. היית רוצה עוד ילדים? אם היה לך, כאילו, if I can turn back time, והיה לך נגיד כאילו רחם מתפקד. היית רוצה? בן? יש לי איזה אובססיה שלא בא לי שגילי יהיה הבן היחיד. אז וי עכשיו בן, בת, עוד ילדים. כן. כן? וואי, אוקיי. עוד אחד. עוד אחד. זה ממש מעניין, את יודעת מה? זו התלבטנו, והיא באמת... היא הייתה במתנה מטורפת. שמתי לב גם ששאלתי כל מיני אמהות, אם הם, כאילו אחרי שהם כבר סיימו את הילודה, תמיד כל אחת כאילו אומרת, הייתי יכולה עוד אחד. למה זה? לא, אבל קודם כל הרגע זה עבר לי. באמת, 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 עכשיו מישהי אמרה לי, זה אולי את בהיריון, ועניתי לה באוטומטי, חס וחלילה. גם סביבי הריוניות מאות 43, אירוע לא מרנין. למה? כואב להם. זה, הילדים כבר... הריון זה לא מחלה. לא, בסדר, זה נראה כזה קשה. היינו עכשיו בכזה שבת, בית ספר שדה. אז כאילו, הילדים שלי, אין לי מושג, הם באו, הם ישנו, הכל נהדר. וכאילו, יש את האימהות שעוד עכשיו יש להם כאלה זוחלים, ומישהו מגבון, תביאו לי מגבון, הילדה מרוחה בנזלת של עצמה. אז זה כיף לא להיות שם. וזה גם כיף יותר מהכל בעולם, שש שעות של הארץ סופות. באמת. זה יותר טוב ממסעדה הכי טובה, זה החיים. אבל איזה כיף זה ילדות ישראלית שהם קטנים. אין, זוהר, את מבינה? היא לא גדלה על זה. אין ילדות ישראלית, היא שומעת עדן בן זקן, עשיתי גבות שפם ולאק, what the fuck, זה שיר אמיתי? כן, זה, וזה מה שהיא שרה. עדן בן זקן? היא לא דתייה? מי? לא קוראים לה, זה זאת. למה, בגלל שהיא ספרדיה, את יוצאת מנגולה לך שהיא מסורתית? אני שואלת, יש אחת עם כזה כיסוי ראש ששמת פעם, זאת לא היא? נרקיס, ליביק, כמו ספר ברוח. אפשר להכניס פה את הבדיחה על הסידורים.
תקשיבי לי ותקשיבי לי טוב, הבדיחה הזאת היא הייתה הדבר הכי טוב שקרה לפודקאסט המחורבן הזה. איי, איי, זה פונדק. אני אשכחה לעשות עוד בדיחות כאלה. רק רוצה להגיד לפני סיום, שאתי, הקוסמטיקאית שלי, כפרה עליה, שאתי לוי בית חנן אחר, הקוסמטיקאית הכי טובה בכל האזור, היא מקשיבה לפונדק, ואז אמרה, רבי, לא נעים לי להגיד, לא הבנתי את הבדיחה. ואז אמרתי, אני אסביר לך. בבקשה. אני אסביר לך, אתי, אני אסביר לך. אני שאלתי את רויטל, שאלה אותי, את יודעת מה אני שונאת? ושאלתי אותה מה, ואז היא אמרה לי, סידורים. עכשיו, סידורים זה יכול להיות גם כאילו סידורים, אני צריכה לסופר, אני צריכה ללכת להביא זה, לא, את זה היא הבינה. ואז כאילו, אבל יש גם סידורים שכאילו מתפללים, ואז אמרתי לה, בבית כנסת יש ערימות של סידורים. לא, את לא מסבירה טוב. אני אסביר איך שאני רוצה. למה את מפריעה כל הזמן? לא חייבים לשמוע רק אותך. ואז אני אמרתי לה, אז את הלכי לבית כנסת, כי בבית כנסת יש סידורים. אם עדיין לא הבנת, אז דוברי איתי. מולי בפרטי. יופי! יופי! נעבור להדקה שלך. יש לך עוד שאלות על אימהות? יש לי מלא, אני אשאל אותך אחר כך. כי נראה לי שמיצית. אז הדקה של אורלי מתחילה... רגע, דיברנו פה על דוקטור סטרנג' שראיתי? בוא נדבר על דוקטור סטרנג'. הדקה של אורלי מתחילה עכשיו, תופתעו. אני, כן. שאני רוצה לנסות לדבר גם עליה. מאז שאני נכבשתי במולטיברס, בעולמות המקבילים, אז אני... שזה משהו חדש שאני אוהבת לעשות, עובדת על הילדים, אומרת להם, הם כולם עשו את החיסון השני של פוליו, לא משנה, וזה, אם אתם מתנגדי חיסונים, אז תמשיכו להקשיב. אמרתי להם, תקשיבו, ביקשו שאנחנו נעשה סרולוגית על הפוליו. עכשיו, השקרים שלי הם כל כך לא אמינים, ולכן הם מאמינים. וזה יהיה בסינים עשיתי, כמו שעשו בסינים עשיתי את המשטחים של הקורונה וזה וזה. בום, הגענו לבחורה של הדוקטור סטרנג'. בחמישי לחמישי? כי איך אומרים, את חושבת, את יצרת פה מפלצת, ויקום גולם, ויקה את המלפפון. קיצר, אז הגענו לדוקטור סטרנג' עם הרבה סבלנות. תקשיבי, היה מעיק. קודם כל, אפרופו אימהות, או, טוב, טוב, תקשיבי שנייה. אני לא אמרתי שום דבר. לא אהבתי שכל הווילניות של זאת עם האדום, אני רוצה להיות אימא, אני רוצה להיות אימא, ובשם הרצון שלי להיות אימא, אני רעה, ואני הרסנית. לא, לא אהבתי את המהלך הזה. לא קול. לא קול. וגם... את לימדת אותי שכאילו המגניבים האמיתיים, הם נשארים עד הסוף. זה הפוך מהיהדות. נגיד ביהדות, אם אתה אדוק, אתה קם בוותיקין, ואתה עם הנצח חמה מתפלל. במרוול, אז זה הפוך. אתה מחכה עד הסוף של הסוף של הכתוביות. כן. יש איזה משהו שתורם לסרט הבא, נגיד. תשאר לעוד כתוביות, ואז היה נורא מאכזב. זה כבר כמה סרטים שהפאנצ'ים שלהם מאכזבים. אז אם הם צריכים כותבת פאנצ'ים, אני פנויה. את יכולה גם פשוט לא ללכת לסרטים. ולהריץ את זה? אבל אני נהנית עכשיו שמצאתי לעצמי significant others, וכאילו אנחנו, תראו אותנו, המגניבים. מי? את ו? מי שהולך לבחורה של מרוול. כן, מוחאים כפיים וכל מיני כאלה רפרנסים. ופתאום מגיע האומי, מסע בין כוכבים, אופה! זה לא... למה, האומי... פרופסור אקס? אל תגידו לי שהוא לא היה במסלם. כן, כן, זהו. את רואה, ניסית להשחיר אותי. לא, אבל אני אומרת, ביקום של מרוול הוא לא במסלם כוכבים. נכון, כי הוא מבולברים. טוב! תודה רבה. חבר'ה, מסבירים לי לאט, ואני מבינה. יפה. אבל הסרט היה בסדר? היה לך נחמד? תראי, הוא לא בטופ 10 אפילו של הסרטים. הוא לא בטופ 10. זה תרם משהו לעלילה? הכללית? כן. לא. גם לא היו שם מספיק כוכבים. מבחינתי, סרט בלי קפטן אמריקה המקורי, הוא סרט מבוזבז. את צודקת, אני מסכימה איתך, וגם סור. כהערה, אני רוצה להגיד על הטריילר של סור. אה, סור, כן. שזה ממש החפצה, ואני לא הבנתי, מרוול, מה אתם מנסים? אתם רוצים להיות אמריקה כאילו פוליטיקלי קורקט, אז... לא, הם מרוול. Put your money where your mouth is. לא, הם מרוול. הם גם וגם וגם, הם רוקדים עם כל החתונות. את לא זוכרת שדיברנו על זה שבסרט האחרון הם עשו איזה כזה דקה וחצי של כל הנשים, שכזה girl power. כאילו הם מסמנים וי, אבל הם בעצם זה ולופות. אבל כאילו ברור שכאילו, תור, אני באה בשביל העלילה. העלילה. לא, לא, נכון. וואי, תקשיבי, זה הטריילר הכי טוב בעולם. איזה מוזיקה. אני ממש ממש מקווה שנטלי פורטמן לא תהיה באמת כאילו כל כך הרבה זמן מסך, כי כזאת שחקנית גרועה. אנחנו לא יכולים לשדר את זה. למה? היא מאזינה לפונדק, היא יהודיה. היא לא מאזינה, היא... אני בטוחה... נוגדת את ארץ ישראל. למה? כי היא חינם פלסטין. כן, חינם פלסטין! אני בטוחה שגל גדות מאזינה אני לפונדק. לא, אני לא מעניין אותי כל האינסטגרם שלך. אבל רוצה לשיר ליום ההם?
אמא, אמא, את חיבקת אותי, את תינקת אותי, את הבאת אותי, אמא, אמא. איזה עוד שירים? יש מלא שכי אמא שלי, כי אמא שלי, היא האמא הכי נהדרת, את אמא שלי, את אמא שלי. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל, הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.